תקשיב, יש לאנשים קטע, עושים הפוך ממה שהם אומרים להם. גם אם זה לא במודע, אנשים עם הרבה אנטגוניזם. אמרת לי לעשות משהו מסוים, אני אעשה הפוך, אני אעשה את הדעה שלי. לפחות הם חושבים שזה הדעה שלהם, כי בתכל'ס זה הדעה של ההוא, ואת פשוט הפוך. אז כל הסרטונים האלה שמדברים על אהבה עצמית, גורמים בעצם בעקיפין לעולם לשנוא את עצמם. כי אנשים איפשהו בתת מודע לא רוצים לעשות מה שאומרים להם. אז אם נעשה סרטונים על שנאה עצמית, תשנאו את עצמכם. וואלה, אתם חארות, אתם זבלות של אנשים. אין מה לאהוב בכם, תראו את האף שלכם. אז הם יתחילו לאהוב את עצמם, כי הם עושים הפוך ממה שאומרים להם. ואתה חושב אולי שאנשים צריכים לקבל את עצמם? כי אתה יודע, אני רואה סרטונים עכשיו ברשת למשל של אני שמן ואני מקבל את עצמי. יש לי אקנה ואני מקבל את עצמי. זה עובד על אותה שיטה. אתה לקבל את עצמך, אבל תעשה הפוך. חשוב לקבל את עצמך, ברור, חשוב לאהוב את עצמך איכשהו, אבל אנחנו פה בשביל לתקן, להתקדם, לשפר. ביום שתהיה מושלם, זה בדיוק היום בו ייגמרו החיים שלך. שאין לך מה לעשות יותר. כשאין לך מה לעשות יותר, אתה הולך מהעולם. אחרת אין לך